טוב לכולם. היום אנחנו נדבר על כמה יסודות מאוד מאוד מעניינים לפי דעתי, שאולי ישנו לנו את ההסתכלות על מי שעומד מולכם. בדרך כלל זה בן אדם, אבל היום נכיר ממה הוא מורכב. לא מבחינה רוחנית, קרי נשמה, רוח, נפש, גם לא מבחינת יצר הטוב ויצר הרע. כל הדברים הללו דיברנו בשיעורים קודמים, שיעורים אחרים. היום אני רוצה להתמקד בשני דברים חדשים יחסית, שכולנו אולי מכירים אותם, אבל היום נלמד כיצד הם פועלים וכיצד אפשר לשנות אותם, או נקרא לזה לתרגם אותם לצרכים שלנו. כי אם אדם לא יודע את השפה, לא תמיד יכול להסתדר. הפעם זה שני חבר'ה שטסו לאיטליה. עשו לי מסעדה רעבים. אחד אומר שני, בוא נה, אני מת מרעב, אני לא יודע איטלקית מילה, מה אני אדבר? אמר, אז מה לך עליי, אז תדע, אחי. עשו לי מסעדה, אומר, קבל על האיטלקית שלי. אומר למלצר, מלצריקו, תביא לי פה ספגטיטו. לחבר שלי, שניצנליקו. המלצר מביא. אמר לו, בוא נה, אח שלי, אתה תותח. חבר לך על הזמן. שמים לאכול. מלצריקו, חשבוניקו. מלצר מביא לי את החשבון. אומר לו החבר שלו, בוא נו, מאיפה אתה יודע איטלקית? אומר לו, לא, אתה יודע, כישרון מלידה. אומר לו המלצר, אם לא הייתי ישראליקו, היית נשאר רעביקו. בלי לדעת השפה. אבל, שימו לטוב כיצד האדם בנוי. שלב ראשון, האדם מורכב מדבר שנקרא כוחות טבע. מה הכוונה? בפסוק נאמר בספר בראשית, נעשה אדם. עכשיו אומרים חז"ל, נעשה הרזה בלשון רבים. היה צריך להיות כתוב, אעשה אדם, כאשר אלוקים בעצם בורא את האדם. מה זה נעשה בלשון רבים? אומרים חז"ל כמה דעות. דעה אחת, שהאלוקים התייעץ עם מלאכים. זאת אומרת, כביכול התייעץ עם מלאכים, כדאי לברוא את האדם, לא כדאי לברוא את האדם, ומכאן לומדים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא כביכול עשה את זה בכוונה ללמד אותנו, שאפילו אם אתה אדם מאוד גדול, אל תתבייש להתייעץ עם אנשים פחותים ממך. גם אם אתה עכשיו פרופסור ראש מחלקה, זה לא בושה לשאול גם את הסטאז'ר שעומד לידך אם אתה בספק או אם אתה חושש. אז האלוקים בכוונה מתייעץ עם פחותים ממנו ללמד אותנו דרך ארץ. שהגדול יתייעץ בקטן. אפשרות אחת. אפשרות שנייה, חז"ל אומרים שהוא התייעץ עם האדם עצמו. עכשיו, יכול להיות שכל האפשרות נכונות, רק אני אומר את כל האפשרויות. הוא התייעץ עם האדם עצמו. זאת אומרת, תשמע, אני הולך לברוא אדם, בוא תעזור לי כביכול. מה הכוונה? אני אתן לך חומרי גלם, אתה מחומרי הגלם הללו תוציא בן אדם. אף אחד מאיתנו לא מושלם. כל אחד מאיתנו מושלם בפוטנציאל. קיבלת כלים, בוא נראה מה תעשה עם הכלים הללו, וממילא ייתכן בעזרת השם, שיום אחד יצא ממך בן אדם. אז בוא נעשה אדם, אמר הקדוש ברוך הוא כביכול, לנשמה שלי, ממילא בוא נעבוד ביחד על הגוף הזה, נצא ממנו איזשהו בן אדם. יפה. אפשרות שלישית ואותה אני רוצה בעצם לנתח. האלוקים אמר נעשה אדם לכל בעלי החיים. כל בעלי החיים הרי נבראו לפני האדם. אדם נברא ביום השישי אחרי כל תהליך הבריאה, ומילא האלוקים מתייעץ איתם ואומר להם, בואו נעשה אדם. זאת אומרת, כל אחד מכם יש לו איזשהו כוח אינדיבידואלי. נקרא לזה גבורה לאריה, הווה גיבור כארי, עזות לנמר, פחד לשפן. כל אחד מכם יתרום את התכונה שיש לו בצורה דומיננטית ביותר לאדם, ונעשה אדם ממילא. לכל אחד מאיתנו, בלב שלו, ברמה הפוטנציאלית כביכול, יש את כל הכוחות של הבריאה. אני יכול להיות אריה, אני יכול להיות עז כמו נמר, פחדן כמו שפן, אני יכול את הכל. והכל בתוכי. לשון חז"ל, דבר מעניין, אין לך שום גן חיות מושלם כמו ליבו של האדם. אבל ממילא, אם לא יהיה לי שומר על הגן חיות הזה, אז החיות יעשו מה שהן רוצות. ואז האדם כביכול עושה מה שהוא רוצה. והאדם הוא החיה המסוכנת ביותר בעולם. אני הייתי עכשיו יום ראשון. הייתי בכלא, בבית כלא. שם ירחם, כלא צלמון. אמרת, אני אקפוץ לבקר, כאילו, על הצד שחס שלום.
אמרו לי, תשמע, האסירים במצב לא מי יודע מה. המצב קשה, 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 צריך לעודד אותם, לעודד, הרים אותם מהשפטות, הרב, הרים אותם מהשפטות. האמת, קצת פחדתי, זה מפחיד אותי, הדברים האלה. לא, כי בדרך כלל אתה מכיר את הציבור שעומד לפניו. אז התחלתי, כאילו, התחלתי לספר כמה סיפורים, כמה בדיחות, אז מרוב המצב שאני מצאים, באמת, שם יעזור, הם לא צוחקים ישר. אתה אומר בדיחה? כאילו, לא, הם לא רגילים, אז כאילו, הם לא רגילים לצחוק, ממה שלא לצחוק, ממה שלא לצחוק, תחשוב. להסיר, ממה שלא לצחוק, אז הוא לא רגיל. אז כאילו זה התנוון אצלו התכונה הזאת, אז הוא שומע איזה בדיחה, אחרי זה לאט לאט, אם נהיה קצת יותר חופשי, אחרי זה לא אפילו סיפרו לי סיפורים, כאילו בדיחות של אסירים. הוא אומר, תן יש לנו שמות לסוערים פה. זה, אנחנו קוראים לו נתן לידוך. כאילו, נתן לידוך. זה שמחה גורה. שמחה גורה. זה סמי סביב, כאילו, יש להם כל מיני בדיחות כאלה של אסירים, אתה לא כל כך מבין אותם, אבל אתה ננסה לרדת לשאול לשמתם, אתה מבין? אוקיי, אחד קרא אותי, היה לו בדיחה נכבדה. הוא אמר לי, כבוד הרב, היה פעם, אחד הטעים פה. אחד מצורע, אחד נרקומן. לא היה פה מישראל, מצורע, אין לנו כאלה דברים כמעט היום. האיברים נושרים לו. אז בשלב הזה יושבים בתוך החדר, פתאום המצורע נופלת לו היד. לוקח אותה, זרוק אותה מהחלון. פתאום, חלק מהרגל, הופ, נופלת לו. זורק מהחלון. האף נופל לו, זורק מהחלון. אומר לו הנרקומן, קלטתי אותך אח שלי, אתה מתכנן בריחה, אה? זה לא... לא משנה, בגדול, בגדול. לא, זה היה חזק, היה חזק. אני אומר לכם, בסוף כל הרצאה, בדרך כלל, אומרים, הרב, ברך אותי, ברך אותי. עכשיו, בדרך כלל אני מכיר את הברכות. כאילו, יש לי נוסחים קבועים כאלה. ברך אותי שאני אתחתן, ברך אותי שיהיה ילדים. שם שמעתי ברכות, אף פעם לא... אחד אמר לי, הרב, ברך אותי, אני 24 שנה פה. תחזיר לי את היד שנייה. טוב, זה מפחיד, באמת. שני ביטויים לא הבנתי, אחד אמר לי, הרב, ברך אותי, אני אקבל שליש בביקורים. מה זה ביקורים? תן אתה רוצה? מה זה שליש? שליש? אני לא בעניינים, עכשיו אני חושב, אני יודע, הכל, אח שלי, לקחו אותי סיבוב בצינוק, יואו. טוב, לא משנה, קיצור. היה חוויה, חוויה אנתרופולוגית, בוא תכיר. השם יעזור. זה רק להראות לך, באדם יש את כל החיות שבעולם. כל החיות שבעולם. והחיה הזאת לא יוצאת החוצה רק במקרים מסוימים. אתה יכול ללכת רגיל, אתה רואה מולך כביכול בן אדם, אבל בפנים יש לו ג'ונגל שלם. ג'ונגל שלם. ג'ונגל שלם. ממילא, שימו לב טוב. חייב להיות מעין שומר, שהאלוקים יעשה אותו כדבר, נקרא לזה מובנה, בפנימיות האדם. וזה לא קשור לגזע, דת או מין. זה חייב להיות משהו משותף לכל המין האנושי בעולם, כי אחרת האדם הוא החיה המסוכנת ביותר עלי אדמות. לא ייתכן שהאלוקים ישאיר אותה בלי שומר. כי אם החיות עשו מה שהן רוצות, הן יאכלו גם את השומר, ומלא את כל העולם כולו, חס ושלום. מי הוא השומר שהאלוקים שם בתוך כל אחד מאיתנו? תראו דבר עוצמתי ומעניין מאוד. חז"ל אומרים ככה, יש ספר שנקרא ספר העיקרים של רבי יוסף אלבו, אחד מרבותינו הראשונים לפני למעלה מ-600 שנה. הוא כותב שמה, תראה תופעה מעניינת, כל מי שעושה חסד, מעשה חיובי, הוא מרגיש טוב עם עצמו. מרגיש טוב. כאילו אתה מרגיש, עשיתי מעשה חיובי, עזרתי לזה זקנה לעבור את הכביש. סתם דוגמה, כן? מה ההנאה? תסביר לי איך, תתרגם לי בבקשה את ההנאה הזאת, לעזור למישהו. בטבע אין כאלה דברים. זה איזושהי יצירה מיוחדת להראות לך במידה מסוימת, האדם הוא לא חיה משודרגת. אני לא סך כל בעלי החיים. אני רמה אחת מעל, עם סך כל הכלים או הכוחות של בעלי החיים. אבל אני לא בעל חיים. לכן כאשר אני עושה מעשה חיובי, יש לי הרגשה טובה. יש לי משהו מובנה בתוכי, שכביכול דוחף אותי, תעשה טוב. לצורך העניין, רק כדוגמה, הייתה עיר הרי שנקראת סדום. האלוקים החליט, אני מחריב את העיר הזאת. למה? הם לא עשו חסד. אוקיי, בסדר, הבנתי. איפה כתוב שצריך לעשות חסד? בוא תראה לי חמוד שלי. איפה כתוב שצריך לעשות חסד? איפה כתוב? גם אם תגיד, לא, בתורה, וזה. התורה עוד לא ניתנה. בסדום? התורה עוד לא ניתנה, היא תינתן. אז מה אתה מצפה מהם? לא. כיוון שזה א' ב' בשכל האנושי, או בוא נקרא לזה בלשון חז"ל, במצפון של האדם, האלוקים שם לך משהו מובנה שנקרא מצפון. המצפון, שימו לב טוב,
זה משהו מובנה בנפשו של האדם, שאמורה להראות לו את הכיוון. והמצפון מחייב את האדם כמעט כמו הצו האלוקי. כמו שאומרים לצורך עם סדום. האלוקים מעניש אותם, כי המצפון אומר, אתה צריך להיות טוב עם אחרים. אם אתה רואה מישהו מסכן, תעזור לו. ממני, אם אתה לא עוזר לו, יש פה משהו שאתה יודע שהוא לא טוב. למרות שכל אחד מרגיש בסדר עם עצמו, למדנו בשיעור שעבר, גם בכלא, אני כבר אומר לכם, כולם אומרים, הרב, הלבישו עליי תיק, הלבישו עליי תיק. אבל תכף נראה איך האלוקים סינדל אותנו, זה משהו מזעזע. אתה לא יכול לברוח מן האמת, תכף נראה לך איך. אבל ברמת העיקרון, כל פנימי אומר לך מה אתה אמור לעשות ומה אתה לא אמור לעשות. לצורך העניין היה אחד מהבנים של נוח, קראו לו חם. חם אחרי שמצאו מהטבעה, כולם מכירים את הסיפור, הוא ראה את האבא שלו לא כך צנוע, נרדם כאילו, בסדר? אז הוא כאילו יצחק עליו, בא לאחים שלו, איזה צחוק, אבא. אז הוא פגע בכבוד אבא, הוא נענש. הוא כולל לדורי דורות. איפה כתוב כיבוד אביהם? בתורה, חכה, זה לא עכשיו. אלא כיבוד אביהם זה אפילו לא מופיע בשבע מצוות בני נוח. לאדם שאיננו יהודי, יש לו גם מצוות, שבע מצוות בני נוח. כיבוד אביהם לא אחת מן המצוות הללו. אז למה הוא נענש? כי כיבוד אביהם זה נקרא לזה צו מצפוני שכל בר דעת צריך להסכים איתו. וממילא אם אתה לא מכבד את ההורים זה לא קשור לתורה. זה קשור לזה שעברת על צו המצפון. האלוקים שם לך בתוך המערכת שלך את העוצמה שנקראת מצפון, וזה כלי אדיר, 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 תכף תבין, שמראה לך מה אתה אמור לעשות. מה אתה אמור, נקרא לזה, למלא, אילו חובות יש עליך, מהו נכון, מהו לא נכון, מה טוב, מה לא טוב. גם אם אתה משחק את הכלפי חוץ, לא, אני בסדר, אני בסדר. אתה בפנים, בתוך תוכך יודע בדיוק מה אתה צריך לעשות, מה מצפים לך לעשות, ומה ראוי היה לעשות. למרות שאני מטייח, מאשים את כולם, אבל בפנים אני יודע מה אני צריך לעשות. שימו לב טוב. זה המצפון של האדם. עד כדי כך, רק כדוגמה, כן? ציטטתי לי כמה פסוקים שמדברים על זה. כאדם רגיל להאשים את האחרים. כולם אשמים. אז זה בעל ואישה שרבו. הבעל לקח את השולחן, זרק החוצה. טרף מהחלון. אישה לקחה את הכיסאות, זרקה מהחלון. הבן לקח מפיות נייר, זרק גם. אמרו לו, מה אתה זורק? מה חשבתי אוכלים למטה? אתה בפנים אבל יודע. רק אדם לא באמת, אני מכיר, אדם קשה לו, קשה לו. הוא רוצה להצליח בחיים, הוא רוצה להצליח בחיים, לא הולך לו. תכף אני אדבר על זה. תראו, היום אני, יש משהו מאוד התרגשתי ממנו. הרי כל אחד בינינו מרגיש, עוד לא גילו אותי. אתם מכירים את זה? עוד לא גילו אותי. כאילו, אני נכס לעולם, אני נכס לעולם. וכאילו, הם בטעות. זה כמו כל החבר'ה הישראלית שיורדים ללוס אנג'לס, אוקיי? זאת אומרת, בהוליווד, כאילו, עוד שנייה, עוד שנייה. יש איזה גלאי של כישרונות צעירים, קולט אותי, והנה אני, הופ, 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 הופ. קיצור. ואם לא הולך בטוב, הוא רוצה לקחת באיסור. אני אומר לכם את האמת, אני הזדעזעתי היום, באמת. בגלל כל מה שהיה עם נשיא המדינה, אני אומר לך, אני חטפתי הלם, חטפתי הלם. לא יודע, זה זעזע אותי ברמות. נשיא המדינה הרי זה דמות, זה סמל, זה לא סתם. זה לא עוד אחד מהשרים, אפילו לא ראש ממשלה, נשיא זה דמות. אף אחד מאיתנו לא יודע כלום. מצידי הוא זכאי מפה עוד הודעה חדשה. בגלל זה אמרתי, מצידי הוא זכאי. רק לא משנה, אני רק אומר בינינו, זה צריך לזעזע כל אחד ואחד מאיתנו. עד כמה, עד כמה. אדם יכול, תיאורטית, לא קרה כלום אצלו, אבל תיאורטית, להגיע לשפל המדרגה, לקחת דברים, אם לא נותנים לו בהיתר, הוא ייקח באיסור. איזה אבסורד זה. למה אני אומר לכם את זה? לא יודע אם זה מתאים או לא מתאים, לא משנה. איזה אחד בקריסמס עכשיו, יאללה. כתב מכתב לקדוש ברוך, לישו, אני אמר, אני אהבתי, להבדיל. הוא כותב, ישו, הייתי רוב השנה ילד טוב. אז תן לי לחג המולד, לא, תקפל את המדרש, זורק. כותב מכתב אחר, ישו יקירי, הייתי כל השנה ילד טוב. בבקשה, תן לי, זורק את הנייר. אתה מורה פסל של מריה ככה, אצלו, אצל אמא שלו בחדר. לוקח את הפסל, נועל אותה בארון, כותב ישו. אם אתה רוצה לראות שוב את אימא שלך. לא, אם לא הולך בטוב,
אדם הולך בפחות טוב. אבל אומר הפסוק, תראו מה דוד המלך אומר. אומר דוד המלך, אברך את השם, אני אומר, אבא לתודה על מה? אשר יעצני. זאת אומרת, שתלת בתוכי מנגנון, שאני בתוך תוכי יודע מה טוב, מה אני אמור לעשות, מה מצפים ממני לעשות. אבל מה שאני מודה לך עוד יותר, המשך הפסוק, אף לילות יסרוני כליותיי. דוד המלך אומר, אבא לתודה על יסורי המצפון. עכשיו, בורא לנו סינדל אותנו, זה מה זה כביכול, כביכול חסר לנו, כן, לא פייר. אומר, אח שלי, אתה רוצה לנות? תהנה. אבל אם זה ביסור, חכה, חכה. איך מישהו אמר לי פעם? המצפון לא עוצר אותך מלעשות דברים שליליים. זה רק הורס לך את ההנאה מהם. כי עשית את זה, עשית מה שאתה רצית, בסדר, עשית. אחרי זה אתה מתחיל לאכול את עצמך, רשע, רשע. זה אוכל את הבן אדם. תראו מה זה עוצמה של מצפון. זה הרעיון, יש ספר שנקרא אמונות ודעות של רבי סעדיה גאון. הוא כותב בספר שלו בהקדמה, דבר מעניין מאוד, הוא אומר שזה קונצנזוס אנושי שאסור לשקר. איך המציאו את הפוליגרף? מכונת האמת. מה זה מכונת האמת? פולי זה a lot, כאילו full, a lot, פול. וגרף זה גרף. מחברים את האדם למכשיר כזה, שהטבע של האדם, כשהוא עושה דבר לא טוב, קרי למשל שקר, הגוף מגיב. לחץ אדם עולה, הנשימה שלו מתעצמת, המוליכות החשמלית באור, זהה, מתחיל להתעצם. הוא יודע, אתה עושה משהו לא טוב. למה? איפה כתוב שאסור שקר? איפה כתוב? גם תגיד, זאת תורה, לא תורה, עזוב אותך, מה? מי אמר שאסור שקר? ובינינו, מי לא משקר? מי לא משקר? אתה מכיר 10 אנשים שלא שיקרו מימיהם? וכולם מסכים אסור לשקר, אבל משקרים לפעמים. האחד בא לרופא שיניים. או לפני שהרופא מטפל בו. אוי, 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 אוי! אבל לא, אפילו לא נגעתי לך בשן אפילו. הוא אומר, דורך לי על הרגל אבל. אתה מעביר את תשומת הלב למקום אחר? פסוק נוסף, אומר שלמה המלך. מדרכיו יסבע סוג לב. מה הכוונה? מדרכיו יסבע, זאת אומרת, תלמד לך כלל מה שאתה מבשל, זה מה שאתה תאכל. אני אומר את זה לעצמי להתחזק. מדרכיו יסבע. אתה בוחר איזה דרך שאתה רוצה, אלוקים לא אומר לך מה לעשות, תעשה מה שאתה רוצה, אבל תדע לך, מדרכיו יסבע. אל תרשים אף אחד, רק את עצמך. סוג לב. אומר, רשי, זה הרשע, והרשע שבתוכנו הכוונה, שכוונה היא כל הזמן ליבו נסוג אחורנית. כל הזמן כאילו, אני לא בסדר, אני לא בסדר, אני לא בסדר. אבל יש פה נקודה חשובה מאוד. לפעמים אנשים מוצאים קצת מפרופורציה את מה שדיברנו קצת שיעור שעבר, המושג של הלקאה עצמית. או ייסורי מצפון מוגזמים. גם את המינון הנכון לייסורי מצפון הקדוש ברוך הוא נתן. ואם אני רואה שייסורי המצפון משתקים אותי, אם אני רואה שייסורי המצפון מנבנים אותי מבחינת התפתחות חיובית, הייסורי מצפון, מה שהם צריכים לעשות לי, זה כמו שלצורך העניין, יש כאילו לרוכב של הסוסים, יש לו דורבנות כאלה ברגליים, עושה לו כאילו, דיה, דיה. זה כואב לסוס, אבל דוחף אותו קדימה. זאת אומרת, איסורי המצפון לא אמורים לתת לי את ההגשה, יאללה, אז אתה אפס, שבבית הגמור לגמרי. בדיוק ההפך. איסורי המצפון אמורים להגיד לי, אתה לא יכול להירדם בשמירה, תתעורר, תתאפס על עצמך, אבל תלמד מכישלונות של העבר להתקדם לעתיד. בסדר, נפלת. אז איסורי המצפון לא יתנו לך לשחרר את זה, כי אתה צריך להתחרט על זה. אתה צריך לבקש סליחה, אתה צריך לעשות את התיקון שאתה צריך לעשות. אבל מפה, הלאה, חמוד שלי, להמשיך, להמשיך. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. תמיד סוף מעשה ומחשבה תחילה. אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא בכוונה וכוונה עשה לנו את זה, כדי שאדם באמת יתעורר על עצמו. עכשיו שימו לב טוב. במה להתעורר? אז יש לי מצפון. ולכן הבנו שיש איסורי מצפון. רק לפעמים אדם מצליח להרוג את המצפון שלו. חז"ל אומרים בלשון הזאת. אדם עושה עבירה ושונה בה, נעשית לו כהתר. זאת אומרת, אם אדם עושה דבר מסוים שלילי, שוב ושוב ושוב, הרגש הזה של המצפון קצת מתכהץ לו. קצת הרגישות יורדת לו. הוא לא מרגיש רע עם זה. בהתחלה הוא הזדעזע מעצמו, בהתחלה הוא כעס על עצמו, ואחרי זה הוא מתיר לעצמו. די, אני לא יכול. לא יכול. וזה לא נכון. סתם כמאמר מוסגר. כל מה שכתוב בתורה שאסור, אני מחויב לדעת שאני מסוגל לא. מה הראיה? מצווה אחת, או עבירה אחת, האלוקים התיר.
התורה מספרת שיש דבר שנקרא אשת יפה תואר. יוצאים למלחמה, ואתה רואה שם אשת יפה תואר, סיפור שלם שם, אתה באמצע מלחמה, אתה לא יכול לעצור את עצמך, אמרה התורה, פה ברמה מסוימת, כמובן צריך לדעת מה מותר, מה אסור, יהיה מותר לך. למה? כי אומר שם הפסוק, וכך חזר מפרשים, אם לא ייקחנה ביתר, ייקחנה באיסור. פה אלוקים אומר, אתה לא מסוגל, אני נותן לך. ממילא תלמד שכל שאר הדברים אתה מסוגל, לא. אבל לצערי, אם אני ממשיך לעשות משהו מסוים, זה כבר שקרן למשל. אדם יכול להיות שקרן פתולוגי, זאת אומרת, הוא בהתחלה שיקר עוד זדעזם, אבל אחרי זה נדאג. שימו לב טוב. ואז מגיע שלב ב'. שלב ב' זה מעין מכות מצרים. כולנו ברמה מסוימת אמרנו שבויים במצרים. למה? הסיפור המקראי של מצרים זה לא סיפור שנועד לספר לנו היסטוריה שהייתה, אלא הווה שקיים גם עכשיו בתוכי. גם אני עבד במצרים. זה מה שאמרתי לכם. אני מרגיש אני שבוי, אני מרגיש שאני מסוגל הרבה יותר, אני מסוגל, לא יודע מה, להפוך עולמות, ועדיין אני עדיין שבוי. משהו עוצר אותי. אז מחפשים אותי ורוצים קלים, באים כמו דנב, אולי המזל שלי סתום. אתה רואה בשמיים משהו סתום? אולי השם, הרי, מה עכשיו, השם, השם שלי. קורא לי דוחיפת, הרי, זה בסדר. מה רע בדוחיפת? לא, אבל יש תף בסוף, תף זה, זה סוגר, סוגר. תגידי, זה מה שמה... זה נראה, זה מה הבעיה. אדם מחפש פתרונות קלים. ואז מגיע שלב ב' של מכות מצרים. אף אחד מאיתנו לא רוצה מכות, שלא נקבל מכות חס ושלום. אבל לפעמים, לפעמים, כדי לצאת ממצרים צריך ללמוד שיעור. אבל... חז"ל אומרים שתמיד השיעור הראשון הוא העוצמתי ביותר. מה הכוונה? תמיד החוויה הראשונית, בכל דבר בעולם, החוויה הראשונית היא העוצמתית ביותר. פעם ראשונה שבאתי לחול, זו העוצמה הגדולה ביותר. לצורך העניין, פעם שנייה שתפנים עליהן בנופים יותר מדהימים, חוויה יותר חזקה, החוויה הראשונה נחקקת בצורה חזקה ביותר. הסבא מיקל, אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, קרא לזה ההשרשה הראשונית. זה נחקק, אם זה בנפשו של הילד, אם זה בנפשו של המבוגר, החוויה הראשונית היא החזקה ביותר. לכאורה, שימו לב טוב, אם אני לוקח את מכות מצרים כאב טיפוס, לכאורה, המכות הראשונות היו אמורות להיות הכי פגזיות. פוף, פוף, זעזע את כולם. ולכאורה, אומרים חז"ל, דווקא המכות הראשונות היו כאב מכת דם. גם החרטומים עשו דם. מכת צפרדע. גם החרטומים עשו מכת צפרדע. אז איפה פה העוצמה? רק המכה השלישית, מכת קינים, פה החרטומים אמרו, בוא נעשה, שיחקת אותה אצבע אלוקים. יפה. למה לא התחילו ישר עם קינים? חוויה הראשונית היא עוצמתית ביותר. כולנו יודעים פה שנחתו על הירח, נכון? נכון, לא נכון, כן? יש כאלה אוהבים כאילו קונספירציות. קונספירציות, זה נראה שהכל שקר בו. מישהו אמר, אני אוכיח לך. ראיתם פעם את הסרטים על זה? הוא הראה לי, איפה הכוכבים? מראים לך תמונה של ניל אמסטרונג, כאילו, אוקיי, צד אחד, אדם. אבל מצלמים אותו, קודם כל, מי צילם אותו? זה בגובה הפנים, כאילו ירדו מהספינה לצלם אותו. איך צילמו אותו? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אין כוכבים ברקע. אין כוכבים. איך יכול להיות? עכשיו הדגל נראה לך כאילו, ככה. לא, איפה רוח? לא היה רוח שם, אין רוח בירח, אין רוח, אין רוח. אז מה, איך זה כאילו, נופל? יש כמובן, עכשיו גם הצל. אם תראו את התמונה, הצל, יש כאילו צל, כאילו, כביכול יש תאורה מקומית. כי הצל של הדגל הולך לכיוון אחד, הצל של אמסטרונג בכלל כיוון אחר. מה קורה פה? יפה. אז תמיד אומרים, היה קונספירציה, לא משנה, היה, לא היה, כולם יודעים את זה. כמה פה יודעים שגם נחתה חללית על המאדים? נחתה, נחתה. העוצמה הראשונית, החוויה הראשונית, נחקקת הרבה יותר. אתה יודע שאילן רמון, זכרונו לברכה, זה מאוד ריגש אותי, אתם יודעים שבשבעה שלו, הרי הם סיפרו שם, אני לא ידעתי את זה בכלל, הם סיפרו, הוא לא אדם דתי, אבל כשהוא עלה, מאשרים לאסטרונום, אז הוא אומר, לקחת רק כמה דברים, דברים אישיים. מה הוא לקח איתו? הוא לקח איתו גביע של קידוש, של שבת. הוא התעניין לדעת מתי שבת נכנסת בחלל. עכשיו, זה עורר בכלל סערה הלכתית, כי אף פעם מי שואל את זה, כאילו, איתי? כאילו, מי... מי שואל כאלה שאלות? אף פעם לא... אז הגיעו כאילו למסקנה שלא, זה על פי היציאה, מאיפה שיוצאים. יפה, אבל זה מה שעניין אותו. הוא לקח איתו ספר תורה קטן שניצול מברגן בלזן. ספר תורה קטן הוא לקח איתו. הוא לקח איתו אוכל כשר למהדרין. ביום יום הוא לא אוכל אוכל כשר. כאילו, אולי כן, אבל הוא לא.
הוא לקח אוכל כשר, נאסה הייתה צריכה כאילו להמציא לו אוכל כשר, כאילו מה הקטע שלך? לא. פתאום הזהות היהודית, אתה יודע, זה פורץ מהאדם. לענינו. החוויה הראשונית החזקה ביותר, אז לכאורה המכות הראשונות היו מאוד הכי פצציות. למה כאן דם בתחלה? מה זה דם? דם, זה בואו תראו דבר עוצמתי, שאני ראיתי את זה, לא הספקתי לבדוק את זה לגמרי לעומק, אבל אני כן רוצה לשתף אתכם. תקשיבו טוב. יש אמרה ששייכת לאחד מגדולי ישראל בדור הקודם, קראו לו רבי ירוחם ליבוביץ' במילה. רבי ירוחם ליבוביץ', הוא כתב דבר ספר שנקרא דעת חוכמה מוסר. בחלק ב' שלו מאמר ז', הוא כותב ככה, כל בריאה עלי אדמות איננה חיה עבור עצמה, אלא עבור זולתה. מה הכוונה? כל יצור בעולם, כל בריאה, לא חיה עבור עצמה, אלא עבור אחרים. עכשיו, לכאורה זה לא הגיוני. מה, אריה חי בשביל מי? בשביל אחרים? אה, חי, מה אתה, אני, בשבילי. אדם, בשביל מי הוא חי? בשביל אחרים? בשביל עצמו הוא חי, מה? הוא אומר, כל בריאה חיה בשביל זולתה. הראיה, שימו לב טוב, היחידה הכי קטנה בטבע נקראת אטום. אטום. מה מורכב אטום? כל אחד יודע, יש לי קצת גרעין, פרוטונים, ניוטרונים, ויש אלקטרונים, רצים כאילו... יפה. סתם דבר מדהים, אה? מי מסובב אותם? מי מסובב אותם? רצים כאילו... שוללים שם, אה? כל דבר צריך בטריה, אה? בטריה. נגמרת מדי פעם. ההוא לא. אז אוקיי, זה שאלה בפני עצמה, נחמד. אבל השאלה יותר מעניינת, האטום הוא היחידה בעולם, היחידה, שלא צריכה אף אחד. הוא לא אוכל, לא שותה, לא ישן, לא נח, לא... כלום. הוא עצמאי בפני עצמו. האטום יכול להסתדר לבד, לא צריך אף אחד בעולם. אם היא עוד אטום, סבבה, מולקולות, סבבה. אבל כאילו, מסתדר לבד. בגוף שלנו, ככה אני זוכר בשיעורי כימיה. בגוף שלנו יש 7 כפול מיליארד, כפול מיליארד, כפול מיליארד אטומים. האטום הכי מפורסם אצלנו בגוף זה מימן, כן? כולם מכירים את זה, יש טבלת יסודות, פעם צריכים לשנן את זה בעל פה, זוכרים? מה זה עזר לי בחיים? כשאני אגיע לשיעור, אבל אני יודע, זה שתייה. אבל לא משנה. לענינו, האטום הזה היחידה בעולם שהיא עצמאית. זהו, האטום לבד. כל שאר היצורים הבריאות בעולם, הן לא מסוגלות לתפקד לבד. הן חייבות אינטראקציה. כל הזמן. מעין שרשרת מזון בטבע, זה אוכל את זה, זה אוכל את זה. למשל צמח, הוא לא אוכל לבד, צריך אדמה, צריך מים, צריך שמש. כולם פה חיים בשביל השני, לא בשביל עצמו. לכאורה יש שרשרת מזון, יש צמחים וטורפים, טורפי על וכן. אם אני יוצאים גורם אחד, כל המערכת ייפול. חס ושלום, יכולה ליפול. למה? כי כל אחד תלוי בשני. יש כזה, כל מיני הרי פעילות גומלין בטבע. יש דג שנקרא נקאי. מכירים את זה נקאי? זה דבר מדהים. מה זה הנקאי הזה? כאילו, הדגים, אפילו צלופח, שפותח את הפה. הנקאי בא, רק שנייה, נעשה לך פה טיפול דנטלי, אוכל לו שם את כל... מה זה הדברים האלה? סתם, זה עניין אותי פעם בתור סתם חובבן. אני מאוד אוהב טבע, באמת. איך הנקאי יודע, הם לא יאכלו אותי. נה, נכנס לפה שלו, חופשי עכשיו. מלא הוא יודע שלא יאכלו אותו, אבל למה בעלי חיים לא אוכלים אותו? למה צלופח לא אוכל אותו? מה? תגיד לי לא, צלופח יודע, יש לו בעד השיניים. נקאי, בוא שנייה, בוא, תסדר לי פה את ה... הוא דג, אבל, כאילו, הוא פותח את הפה. והנקאי, עכשיו, חסר לנקאי איפה לאכול, תגיד לי. דווקא בפה שלו הזה, לך תאכל מקום אחר. יותר בטוח, יותר רגול, אני רוצה בפה שלו. זה פלא, פלא הבריאה, אני מתרגש מזה, באמת, כאילו איזה... אתה מבין, מה הולך פה, מי סידר את זה? הם החליטו, בוא נעשה, עכשיו איך הוא מזהה אותו בכלל, לא משנה, טוב. הם החליטו, אנחנו עובדים בצוות, צוות! עכשיו יש כבר דג אחר, חקיין קוראים לו. והוא נראה כמו הנקאי, רק הוא נוגס בהם, הם פותחים את הפה, נוגס בהם. לא משנה, טוב, קיצור. זה פעילות בטבע של פעילות גומלין. כל אחד לא מסוגל להסתדר לבד. למה האלוקים עשה את זה? כדי שאנחנו כולנו פה נלמד. אמר האלוקים, את האטום עשיתי יחידי שהוא מסתדר לבד, להראות לך אני מסוגל לזה. יכולתי ליצור את כולכם בתור אינדיבידואל, לא צריך אף אחד בעולם. הראיה שאני יכול מהאטום. אבל למה עשיתי את כל שאר הבריאות לא כך? כי אני מצטט לך עכשיו מה שאמר רב חיים מוולוז'ין, תלמיד הגאון מווילנה, הוא אמר בזו הלשון, אדם לא נברא לעצמו, הוא נברא לזולתו.
כל המהות שלי זה לתת לאחרים. בשביל זה באתי לעולם. ותחשוב על זה, זה גם חסד. אתה עושה מצוות חסד. זוכר עניין. אשתי, אני עושה חסד שאני נשוא אליה. היא עושה חסד שהיא נשואה אליי. מה זאת אומרת? אני סבלתי בעולם, אני רוצה אישה, אשתי התנדבה, אוקיי, בוא נעזור למסכן הזה. חתנה איתי. היא עשתה איתי חסד. אחרת חסד שלא איפה איתי היום. היא עשתה איתי חסד. לא ההפך, יש כאלה גברים. תאמין לי, תגיד לי תודה שהתחתנתי איתך. תגיד לי תודה איפה איתי היום, תאמין לי, ברחובות. חס ושלום. כל אחד, אני, כילדים שלי היו צריכים לבוא לעולם, אלוקים הביא אותי לעולם כדי שאני אטפל בהם, יעזור לי, אביא אותם לעולם. כל המהות שלי זה בשביל השני. כל הכסף שיש לי זה להעביר לשני. כל החוכמה שיש לי זה לא בשבילי. אוי ואבוי, אני עכשיו בשביל עצמי, כי אחרת, זה מצרים. מצרים, כל המהות שלהם זה אני. פרעה כמלך מצרים הוא רק אב טיפוס. להבין עד כמה אדם יכול להיות אנוכי, עד כמה אדם יכול להיות אגואיסט, עד כמה אדם יכול לקחת מהשני, גם אם הוא לא רוצה לתת לו, גם אם אני רוצה לקחת, אם זה בהיתר, אבל בעיקר אם זה באיסור. ומפה מגיע חורבן העולם, שאדם רוצה לעצמו. ומכאן ממילא גם יגיע תיקון העולם. אבל איך וכמה? אחרי ההפסקה. שהרב פנגר מדבר בגובה העיניים. מצחיק. מאוד מאוד ממליץ לכולם. באשר הם, בין אם הם צעירים, מבוגרים, חילוניים, דתיים. אפשר להתחבר כמעט לכל מילה שלו, אין אחד שלא מרגיש את זה. אני נכנס לך ישר ללב, כל הדברים שהוא אומר. אני חייב להגיד שהפכתי להיות מחור. הייתי בטוח שמתישהו זה יפסיק לי, שמתישהו אני ארגיש שזהו עבר לי, כמו שאומרים. כמו שאתם רואים, אני לא כל כך דתי, אבל בכל זאת נמשך מאוד לסיפורים ולתובנות. ערוץ הידברות הפך להיות לא רק הבית שלי, אלא הבית של המון המון יהודים בארץ ישראל. מעבר לזה שהמפגשים כאן בימי חמישי הם בעקבות ערוץ הידברות שהגענו אליו, והרב פנגר מבחינתנו זה הבילוי המשפחתי המשותף שלנו. בואו נסכם מה שדיברנו. למעשה רצינו קצת ללמוד מי הוא האדם. ואמרנו שהאדם מורכב ממידות מצד אחד, מגן חיות שלם בליבו, כאשר החיות כל אחת עם הכוחות שלה יכולות לבוא לידי ביטוי במצבים מסוימים, באתגרים מסוימים, הן הצדדים החיוביים של בעלי החיים והן הצדדים השליליים של בעלי החיים. ממילא הם סך כל הכלים האלו מהווים את הגורמים לאדם להיות אולי את החיה המסוכנת ביותר בתבל. יחד עם זה, אלוקים הרי לא השאיר אותנו לבד. הוא יצר לנו מנגנון טרום תורה. זאת אומרת, חז"ל אומרים הרי שהתורה מלשון הוראה. התורה באה לכוון את האדם, אבל התורה בעצם היא לא הייתה קיימת בעולם 2448 שנה. אז איך האלוקים ציפה שנדע מה נכון, מה לא נכון, שזה לא יהיה ג'ונגל אחד גדול? אז הוא טבע בנפשנו מציאות מסוימת שנקראת מצפון. קראנו לזה מצפון של מצפן. כן? פרויד קרא לזה אני העליון. מערכת מסוימת מובנית בתוך האדם שבעצם מכריחה אותו ברמה מסוימת להיות טוב. היא מתגמלת אותו בהרגשה טובה. ברגע שהוא עושה דברים חיוביים, והדבר הוא מאוד מעניין שזה איזשהו קונצנזוס כלל אנושי נקרא לזה. כאשר אדם עושה חסד, עושה מעשים טובים, הוא מרגיש טוב. וכאשר הוא עושה מעשים שליליים, הוא בתוך תוכו יודע, עשיתי מעשה שלילי, לפעמים הוא לא יכול לשלוט על זה, והגוף שלו מגיב בהתאם. למדנו את זה ממכונת האמת. אבל אמרנו שמצד אחד, האדם יכול להרוס או להרוג ברמה מסוימת את המצפון שלו. הוא מרגיש שהוא בסדר, הוא מרגיש שהוא צודק, או שהוא פשוט רמס את המצפון שלו, עד כדי כך שאמרנו את לשון חז"ל, עושה עבירה ושונה בה, עושה אותה מספר פעמים, נעשית לו כהתר, זה כבר מפסיק להציק לו. רק ציינו דבר מאוד חשוב, לא לתת למצפון להתעצם יותר מדי.
זאת אומרת שהאיסורים הללו אמורים להביא אותי לשיפור ביצועים, שיפור מעשים, אבל ודאי לא למערכת של איזושהי שקיעה עצמית, של דיכאון, של ביטחון עצמי ירוד, ודאי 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 שלא. אבל כדי שהמצפון לא יימחק לגמרי, אלוקים נתן לנו מערכת של מכות מצרים. מכות שבעצם גורמות לאדם בעל כורחו לייצר, להתבונן. לכן כל דבר שקורה בעולם יש לו איזשהו מסר מסוים, לכן דבר נקרא דבר. למה כל דבר, think, כן? למה נקרא דבר? יש לו איזשהו דיבור מסוים שמדבר אליי. אני אמור ללמוד מכל דבר מה ולמה הוא רוצה לדבר איתי, מה הוא רוצה להגיד לי. לכן אמרנו שאלה מאוד פשוטה, אמרנו שהחוויה הראשונית היא עוצמתית ביותר, אז דם המכות, דם, צפרדע היו ראשוניות, לכאורה הן לא היו עוצמתיות ביותר בכלל. ואז הגענו לנקודה שכל הבריאות בעולם לא נולדו, לא נוצרו לצורך עצמן, וממילא כל שכן האדם כבחיר הבריאה, הוא ודאי ודאי לא נוצר לצורך עצמו. לכן האלוקים יצר אותי כיחידה שהיא מאוד הומוגנית, אני חייב להיות עם עוד אנשים, אני חייב אנשים הן לקבל מהם והן ממילא גם לתת מהם, לתת להם. ואמרנו שמצרים זה רק אב טיפוס לכל מה שקורה אצלי בפנים. הסמל של הנתינה על פי הקבלה זה מים. מים הם מאחדים, מים הם קושרים אחד את השני, מים מקרבים, לצורך העניין שלוקח גרגירי קמח ואני מגבל אותם ביחד עם מים, נוצר לי בצק, נוצר לי דבק. מים מחברים. צבע הלבן, המים, החסד. להבדיל, צבע אדום, מידת הדין, אש מרחיקה. הנילוס הוא המקור כביכול למים של מצרים. האלוקים אומר, אני רוצה לסמן לכם את השיעור מספר אחד. אתם אגואיסטים מדי. אתם חושבים רק על עצמכם כאב טיפוס זה, פרעו, רק כדוגמה, כן? פרעו לכאורה הוא מלך מצרים. רק כדוגמה, כן? הוא הדוגמה, הוא הדוגמה. לכולנו. כי גם בתוכי יש כזה פרעו. פרעו במכה דם כתוב, ויפן פרעו ויבוא אל ביתו, ולא שט ליבו גם לזאת. מה זאת אומרת? מה זה ויפן פרעו ויבוא אל ביתו? אומרים חז"ל, במכה דם כולם סבלו. היה דם באבנים, בעצים, אין מה, אתה פותח ברז דם. כולך מלא דם. המקום היחיד שלא היה דם זה היו שני מקומות. האחד זה ארץ גושן, איפה שהיהודים היו. והמקום השני, הבית של פרעו. כיוון שהוא גידל את משה רבנו, כאילו הקדוש ברוך אמר לו, בסדר, על הבייביסיטר, פרגן לך. אז ממילא בבית של פרעו לא היה דם. אבל אתה המלך. כל העם שלך מסכן, שבעה ימים אין למה לשתות, אין למה לשתות. אומר הפסוק, ויפן פרעו, ויבוא אל ביתו, ולא שט ליבו גם לזאת. מה אכפת לי? לי יש מים, שלום עלייך נפשי. ואני אומר, פרעו הוא לא מי שהיה פעם איזו דמות מיתולוגית, רעמסס השני. זה הפרעו שבתוכי. גם לי יש כזה מלך על כל המצרים שבי. עוד דוגמה, ויקום פרעו לילה, במכת בכורות. משה רבנו אומר לו, שמע, אח שלי, זהו, סוגר אתכם, מכה אחרונה, אבל פגז. לא יהיה בית שלא יהיה בו מת, חס ושלום. גם בבית שלך פרעו, אתה לא. אני צריך אותך לסוף הסרט. אתה לא תמות, אבל כל... חז"ל אומרים, תראה מה כתוב, ויקום פרעו לילה, מכת בכורות הייתה ב-12 בלילה, בחצות. אז פרעו הלך לישון, ויקום פרעו לילה. לילדים יש כזה שיר, פרעו בפיג'מה באמצע הלילה, פרעו... איי, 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 לא, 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 לא. מה, הוא לבש פיג'אמה? איך אתה מסוגל? בוא תסביר, אני לא מבין את זה. איך אתה מסוגל איך לישון? כל העם שלך, אתה יודע, עוד רגע, הנה, חצות הלילה, אין בית שאין בו מת. תעשה משהו. לא יודע מה, תשחרר אותם, תבכה, תעשה עצרת התעוררות, לא יודע מה. הולך לישון, לבש פיג'אמה. איזה חצוף, זאת אומרת, זה כזה אנוכיות. שימו לב טוב, זה לא סיפורים בשביל הילדים, בשבילנו. גם אני לפעמים כזה פרעו, שחושב רק על עצמו. ולכן שתבינו, המכה הראשונה היא בכוונת דם. להראות לכם אגואיזם, אתה חושב על עצמך. חזרנו שדוד המלך סיים את ספר תהילים, לפי דרגתו זכה עליו דעתו. יש, בוא נשיחקתי אותה. אה, תודו. ספר תהילים, לדורי דורות, כולם. אני בלי לבדוק פה, אני אומר לכם ל...
חלק ניכר מהאנשים פה יש תהילים בתיק. אפילו לא דתיים ודתיים, תהילים, זה חשוב, דוד המלך זכה, שהוא סיים את תהילים, הוא זכה עליו, כרגיש כאילו, שיחקתי אותה. ברמה שלו כמובן, כן? בורא עולם זימן לו צפרדע, אומר לו הצפרדע דוד, כמה שאתה שיבחת את בורא עולם, זה חיינו חפש למה שאני משבחת את בורא עולם. עליי נאמר, יש פרק שירה. בפרק שירה, המשפט של הצפרדע, זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אני כל היום מקרקרת לקדוש ברוך הוא, כל היום מקרקרת. מה זה המילים האלה? מישהו יודע מה זה? זה באיזה שפה מסוימת או סתם עבדו עלינו? טוב, לא משנה. עשו את זה, לא משנה. בקיצור. הצפרדע אמרה לדוד המלך, אני משבחת את בורא עולם יותר, ובוא אני אראה לך עוד יותר מה שאני עושה שאתה לא עושה. יש בעל חיים שהוא עומד כמו פסל בביצה, ככה מספרת לו. זה החסידה. עומד כמו פסל בביצה, מחכה שדג יגיע, ואז עם המקור, שולה אותו. אומר הצפרדע לדוד המלך, הדגים כבר קלטו אותה. כבר לא נופלים ברשת שלה. מסכנה עומד ככה. והדגים כאילו לא באים אליה. קולטים אותה, ראו את הצל שלה, לא באים. אז מסכנה היא הולכת למות ברעב. אומר לו הצפרדע, אז אני. לא רוצה שהיא תמות. אני מזמנת את עצמי אליה שתטרוף אותי ולא תמות. כאילו אני מוסרת את עצמי בשביל השני. אכן בורא עולם אומר מכה ראשונה דם. ההפך מהחסד, מכה שנייה צפרדע. תלמד שאפילו אתה אמור להיות מסוגל למסור את עצמך עבור השני. אז אני לא מבקש לכם למסור את עצמך עבור השני. למרות שאני סיפרתי לכם, לי היה חבר באחד הקיבוצים בצפון. הוא סיפר שבקיבוץ שלו יש לו מסורת. סיפרתי לכם את זה פעם. שבזמן קום המדינה היה להם כזה סליק של ההגנה אצלהם. הם היו מספר פעילי הגנה בתוך החדר. הם הכינו רימוני יד. בשלב מסוים מישהו עשה טעות אנוש, והרימון השתחרר לו מהיד. הופעל. יש לו 4.2 שניות להחליט מה הוא עושה עם הרימון הזה. עם מספר אנשים בחדר, חדר סגור, יש רק חלון אחד, האינסטינקט הראשוני, קח את הרימון, זרוק אותו החוצה. הוא בא לעשות את זה, אבל הוא רואה שתי חברות קיבוץ מבעד לחלון. מה יש לו לעשות? הוא צעק רימון, הוא זינק לפינת החדר, הצמיד את הרימון לבטן שלו, ומסר נפש כדי שאחרים יחיו. למסור נפש עבור השני, במודע או לא במודע. אבל אולי זה סמל. אמרנו דם זה מידת הדין. דם זה צבע אדום, אש. ההפך מהנתינה. אולי לא בכדי, אני אומר את זה סתם כדי להתבונן לעצמי, אני לא אומר את זה לאף אחד, אבל אולי לא סתם הקדוש ברוך הוא לקח 44 איש בשריפה של הכרמל שמסרו נפש בשביל האחרים. אולי כדי לזעזע אותנו 44 זה גימטרי הדם. 44 זה הנרות שאנחנו מדליקים בחנוכה, 44 נרות. 36 נרות ועוד 8 שמשים, 44 נרות. אנחנו אמורים להדליק ו44 נרות קבעו. לא בשביל עצמם, הם הלכו בשביל אחרים. אולי הקדוש הוא מצמן לנו משהו, אני לא יודע, אני רק אומר את זה לעצמנו. צא קצת מעצמך, תחשוב טיפה על השני. תבין שיש לך גן חיות שלם בפנים. אבל תחשוב קצת קדימה. מהם ההשלכות של המעשים שלך? מה אתה גורם בפעולות שלך? לטוב או למוטב? אתה אחרי זה אוכל את עצמך, אתה יודע בפנים מה האמת, מה שנקרא. הסוף מה זה? תחשוב קצת. אל תשחק את מה שנקרא זכה בטמבל. היה אחד במסעדה. אומר לו אחד מהאוכלים אל המלצר, מלצר, אני שפכתי את כל המלחייה, נשפך לי לתוך המרק. הוא אומר, צריך, אני אביא לכם מלחייה חדשה. אל תהיה, תבין מה מתכוונים. אם אשתך כואב לה משהו, היא בוכה, תנסה להבין מה היא אומרת. אם בעלך קשה לו, אם החבר שלך, אם אתה קשה לך, שימו לב טוב. רק כדי לעזור לך לצאת מהביצה שלך.
הדרך לצאת זה שני דברים קטנים, בקצרה. הזמן שלנו קצר. משה רבנו רוצה לגלול את עם ישראל. אז הוא אומר לפרעו, שלח אותם לשלושה ימים. שלושה ימים זה הכל, תן לו שלושה ימים. הוא אומר, למה אתה משקר? סליחה שאני אומר, למה אתה משקר? הרי אתה לא מתכוון לחזור עוד שלושה ימים, נכון? תגיד לו, אח שלי, בורחים, חפש אותי, חפש. למה אתה אומר לשלושה ימים? למה לשקר? אומרים חז"ל כמה דברים. סיבה אחת, זוהי הדרך לברוח ממצרים. כל אחד מאיתנו למדנו ברמה כזאת שבוי במצרים. לשנות לגמרי את המציאות שלנו, זה קשה. אבל חז"ל, אל תזלזל ולו בדבר קטן. אפילו שלושה ימים לברוח ממצרים, גם טוב. זה משהו שאתה מסוגל להתמודד. תפוס אפילו משהו קטן. תראה פסוק שציטטתי. אם יהיה נדחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם ייקחך. אפילו אם אתה בשיח, אתה רחוק, רחוק, רחוק מהקדוש ברוך הוא. אבל אם יהיה משהו, משהו, אפילו אתה נידח, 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 תפוס משהו קטן, משהו קטן, ואם זה הקדוש ברוך הוא יוציא אותך. יוציא אותך מכל הביובים שלך, מכל הבלבולים שלך, מכל הקשיים שלך, אבל תן משהו, תן משהו. משהו בעצמך ומשהו בשני. לכן משה רבנו, אחד מהמופתים שהוא עושה לפרעו, הוא לוקח את המטה, זורק על הרצפה, המטה נהפך לנחש. ואז הוא אומר לו, אלוקים, תפוס אותו בזנב הנחש, תרים אותו, והוא יהפוך חזרה להיות מטה ביד שלך. אומרים חז"ל, מפה, ככה מביאים בשם רבי נחמן ברסלב, תלמד להסתכל על כל יהודי, לחפש אצלו את הקצה של הנחש. לכל אחד מתאמין שזה נחש פנימי, כל אחד. תחפש את הקצה שלו, את הנקודה הטובה אצל האדם. לכל אחד יש נקודה טובה. תפוס אותו בקצה שלו ותרים אותו. מהנקודה היפה שיש לו. אל תחפש את הדברים הרעים, זה לכל אחד יש. תפוס משהו טוב, תרים אותו מזה והוא יהפוך למטה, הוא היה נחש, עד עכשיו הוא יהיה עכשיו מטה. בידיים של משה רבנו. היה סיפור אצל הרשש. הוא היה לו גמח, יודעים עם הדורות של פעם. היה לו גמח מאוד גדול להלוואות. עכשיו יום אחד הוא יושב למד. בא אחד שלווה ממנו 100 רובל, 100 רובל, זה שטר רציני. אז הרב היה באמצע לימוד, אז הבן אדם החזיר לו את השטר, אמר לו הרב, הנה הלוואה של אביתי, תודה רבה, כל טוב יתרובת. אז הוא שם את השטר בגמרא, הוא המשיך ללמוד, הפך דפים, לא שם לב, המשיך ללמוד. בשלב מסוים, רוב שעה שוקו בלימוד, סגר את הספר, שם את הגמרא חזרה בתוך הארון ספרים, נגמר. בשלב הפיראון יש לו מחברת, סודרת. כל פעם שמגיע שלב הפיראון, אם הלווה לא חוזר עם הכסף, אז הוא מתקשר אליו. הרב בודק, רואה שהוא לא החזיר את הכסף. הוא שכח לגמרי, לא החזיר את הכסף. יוצר איתו קשר, איפה הכסף? הוא אומר לו, סליחה, אני החזרתי. הוא אומר לו, לא החזרת. אני יודע, מאוד מסודר. אומר, אני החזרתי, אני אומר לך, לא החזרת, מה אני יכול לעשות לך? זה גמח, זה 100 רובל, זה לא הולך ברגל, אני מבקש ממך להחזיר את הכסף. בלגן שלם, תבינו טוב, עד שהגיעו למצב של דין תורה, ופה יש, אין לך כלום, אין לך הוכחות, אתה לא החזרת. יצא שם על אותו אחד שלא החזיר כביכול, שם רע. אנשים התחילו להאמין, אנשים הפסיקו להיות אותו בקשר, לאט לאט לאט. עד שיום אחד, תקשיבו טוב, הרב ניגש חזרה, ללמוד באותה גמרא שהוא למד אז, שפותח משהו, פתאום, היי, שטר של 100 רובל. הוא תופס את עצמו, לא, והוא נזכר בהכל. הוא הזמין את אותו בן אדם, ביקש ממנו סליחה, סליחה, אמר לו, אני מבקש סליחה. הוא אמר, אף אחד לא יאמין לי עכשיו. יחשבו שהרב הוא צדיק כזה, והוא כאילו מוחל לי על האבונות, אבל תכלס, אני גזלתי ממנו. אמר לו, אבל אני מוכן לצאת קבל עם ועדה, פרסום בעיר, אני אשם, אני אשם. אמר, אף אחד לא יאמין לרב. תראו מה הרב עשה. אמר, תגיד לי, יש לך בן? אמר, יש לי בן. בן כמה הוא? נגיד 18. אמר, מצוין. אמר לרב, לי יש בת 18. בוא נחתן אותם ביחד אם הם ירצו. ואז ממילא, אני לא אתחתן עם, אחתן את הבת שלי עם גנב. השידוך הזה יראה לכולם שאכן אני באמת, אני, הטעות אצלי. נפגשו הבן והבת, מצאו אחד בין, חן בין האחד בין השני. והתחתנו. אז אמרו, תראה מה זה. הבן אדם הזה זכה, כנראה לבן שלו מגיע שידור, הבת של הרב, הבת של הרב. אז ממילא סידרו משמיים שככה זה התגלגל, טה-טה-טה-טה, אחרת באיזה סיכוי אלו שהבת של הרב? עם כל הכבוד, הבת של הרב, זה לא... ככה משמיים סידרו לו קצת ביזיונות, סדר לו את הבת של הרב. לכן כל אחד מאיתנו מגיע לו איזה בת של רב, פוטנציאלי. ממילא, זה משהו שאתה רוצה. האלוקים אומר, חמוד שלי, תזכור.
מה שאתה מבשל זה מה שאתה אוכל, אז שיהיה לך כוח להתאמץ. בורא עולם לא מעמיד אדם בניסיון וכן יכול לעמוד בו. אז מצפים ממך להשתנות. מצפים לך ללכת עם צו המצפון שלך ואל תשקיט אותו. אל תעלים אותו, אל תדכא אותו, לך איתו ובפנים אתה יודע מה אתה צריך לעשות. אבל 3 ימים תצא. תתנתק ולו בקצת. בקצה של הזנב של הנחש. כדי שהקדוש ברוך הוא לא יעורר אותנו. זה עדיף. עדיף לא מכות מצרים. עדיף גאולת מצרים. אז רק תסגור לך את התמונה, אני הזדעזעתי מה שאני חייב להגיד לכם. אני הייתי השבת בסמינר. סמינר בנות באשקלון. הייתה שם אישה בשם הגברת בתיה בינג. תקשיבו טוב עכשיו. גברת, אישה מאוד מבוגרת, צדיקה כזאת, היא מקרבת בנות, יפה. היא סיפרה סיפור כזה. ערב פסח מגיעה אל הבחורה. הבחורה שמה בישראל רויטל. היא קוראת לעצמה, שם קיצור, ריבי. אוקיי, סבבה. ריבי אחרי הצבא ירדה לארצות הברית קצת לעבוד בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. יפה. אבל כל אחד שיורד לארצות הברית יודע, אין לך גרין קארד, ויזה תסתיים, כל טוב להתראות. אמרה, בשביל זה נתחתן עם איזה בחור. ג'ורג', חמוד, יהודינה, יהודינה, בסוני כרגע. בשביל אני אעבוד. התחתנה עם ג'ורג' שאיננו יהודי. ובאמת חיו יחדיו 6 שנים. שלך כל התקופה אומרת רויטל ריבי, יש לי איסורי מצפון, אני לא במקום הנכון. מה אני עושה בארצות הברית בכלל? מי זה ג'ורג' הזה בכלל? לא, אני אוהבת אותו, אבל כאילו, כל חג שמגיע אני מקבלת כאילו פיצול אישיות. כאילו, פסח. מה איתו אבל? כאילו, עושים חנוכה, קריסמס. מה הולך פה? הרגישה, לא יודע, אני לא מסתדר לי, משהו לא מסתדר לי. אני אוהב אותו, הוא בחור חמוד, ילד טוב, מידות טובות, אבל לא יודע. תקשיבו טוב עכשיו. אחרי 6 שנים, לא נפל מישראל, הם נסעו לטיול, היא והוא, ועברו תאונת דרכים מאוד קשה. הוא נפגע יחסית קשה, והיא יצאה בניסי ניסים, אפילו לא שריטה. היא הרגישה, אני חייב להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא לתודה, תודה, תודה, תודה. היא הגיעה הביתה מרוב הזה, היה לה ספר תהילים. אמרתם, בדרך כלל גם לקחה ספר תהילים. אמרה, אני לא יודעת מה, אני לא יודעת לקרוא מה כתוב פה, כי אני יודעת, אבל אני לא יודעת מה לקרוא. אמרה, אני פותחת על עיוור, מה שנקרא. איפה שנפתח, נפתח. אני חוזר, קוראים לרויטל ריבי, אוקיי? פתחה בטעות ככה, לא בטעות, כן. פתחה, יצא לה תהילים מ"ג. תקשיבו, היא מתחילה לקרוא. שופטני אלוקים וריבה ריבי. מגוי לא חסיד. מאיש מרמה ועוולה תפלטני. היי, נברא סגרת הספר? מה זה הספר הזה? אה? לא ביי, לא סיום. לקחה ישר טיסה לארץ. ערב פסח הגיע לגברת בתיה בינג. היום האישה הזאת נשואה בן רב בנתיבות, עם 5 ילדים כבר. בן תורה זכתה, חזרה בתשובה שלמה. לפעמים האוטו נעצר כדי שנתבונן. בואו אנחנו נעצור את האוטו, לבדיקה מדי פעם. לראות אם אנחנו עומד בסדר או לא, כדי שלא יעצור מעצמו, חס ושלום. אז מילה נתחזק ונצא מהמצרים של כולנו, לגאולה שלמה, אמן כן ירצה.